נתחיל, אוקיי. נכון? אז בוקר טוב לכולם, שמי אורנה גבריאלי, אני מנחה מעמותת גושן ומרפאה בעיסוק. לפני שנתחיל ככה את ההרצאה המרתקת, ונראה לי שזאת תהיה גם שיחה, בהתחשב בכמות האינטימית של האנשים, זה כבר טוב למי שנמצא כאן. אני אספר טיפונת בכמה מילים על גושן. גושן היא עמותה שמתמקדת בקידום בריאות ורווחת הילדים בישראל, עוסקת בקידום רפואה קהילתית, וגם מתעסקת גם בפרויקט גדול בטיפות חלב, לשיפור מקצועיות ההורים, מקצועיות בעבודה עם הורים. ובתקופה הזאת אנחנו עושים לקדם יוזמות וחשיבה על הורים ועל ילדים בתוך התקופה באמת הזויה ומטורפת הזאת, ואיך אנחנו יכולים קצת לסייע. וחלק מזה נוצר שיתוף פעולה עם עמותת שקל. ומרים שנמצאת איתנו תספר לנו, תדבר היום על כלים להתמודדות במצבי חירום להורים ולילדים מתבגרים על הרצף. אז מרים, בואי נעבור אלייך. אוקיי, טוב, תודה אורנה. אז שלום, אני מרים, אני פסיכולוגית שיקומית, ואני פה באמת מטעם שקל, אז כמה מילים על שקל, על עמותת שקל, שזה ראשי תיבות שיקום קהילתי לאנשים עם צרכים מיוחדים. זאת עמותה שנותנת מענים, גם מענה דיור, גם מענה של תעסוקה, גם פנאי, וגם צריך להגיד שיש להם מרכזי סיוע נפשיים, פסיכולוגיים, לאוכלוסייה של אנשים עם צרכים מיוחדים, וזה גם כולל אנשים על הרצף האוטיסטי. אוקיי? אז זה קצת על עמותת שקל. ובואו נתחיל, בסדר? אז בואו אני רק נתחיל. לפני כן אגיד משהו כן. למי שיצטרף עכשיו. ההרצאה מוקלטת, אנחנו נעלה אותה עד תחילת השבוע לאתר, ולאתר של עמותת גושן. גם שולחת פה עכשיו בצ'אט כתובת, או כתובת לשאלות או דברים. אתם מוזמנים, מי שמעוניין לשאול מוזמן. זה במהלך ההרצאה, אם יש לכם איזשהם שאלות שעולות, אתם מוזמנים לכתוב בוואטסאפ, לא בוואטסאפ, סליחה, בצ'אט, ומרים ואורנה תקריא אותם. אני אקריא לך. תודה. ואני אתייחס. אוקיי. בהחלט. אוקיי, אז בואו נתחיל. רגע, בואו נתחיל כמו שאמרתי. יופי. טוב, אז קצת על מה נדבר היום. אז נתחיל מאיתנו ההורים, מה עובר עלינו ומה עוזר לנו. אני מתחילה בהורים כי אתם יודעים, קודם כל אנחנו צריכים לדאוג לעצמנו כדי שנוכל לדאוג אחר כך לילדים שלנו, אוקיי? אז מזה נתחיל. נעשה קצת סדר בחרדה, פחד, טראומה, לחץ, דברים שאולי גם אולי תחושות שמלוות אותנו הרבה בתקופה האחרונה, וגם המושגים שאנחנו שומעים. ואנחנו אחר כך נגיע לשאלה שלשמה התכנסנו, מה הילד המתבגר צריך מאיתנו, ההורים, איזה כלים יכולים לעזור לנו. אוקיי, אז קצת על מה עובר עלינו. טוב, תשמעו, אתם בטח יודעים, אבל בכל זאת אני אגיד את זה. אנחנו נחשפים ברמות שונות, אוקיי? כל אחד ברמה שלו, מעגל ראשון, מעגל שני, כל אחד שמע משהו, אוקיי? לאירועים קשים מאוד, אנחנו לא היינו רגילים אליהם, אנחנו לא מוכנים להם, לא אנחנו ולא אף אחד. אוקיי? וזה דברים שמאוד קשים לנו, למי שזה לא, אנחנו מקווים, מאוד קשים לנו גם ברמה הנפשית, אוקיי? יש לנו גם חשיפה מוגברת לתקשורת, שזה לכשעצמו יכול, הוא מאוד מציף, יכול להיות מאוד מאוד מציף ומאוד קשה, והדברים האלו יכולים לעורר בנו תגובות של דחק או סטרס, שזה אותו דבר, לתגובות שונות, אוקיי? ואני אוסיף להורים שפה, בכלל, אנחנו כהורים, בבית עם הילדים, עם ילדים על הרצף, זה עוד עומס, זה עומס אחר, אבל זה גם עומס, וזה גם לא מקל.
ומה קורה לגוף שלנו? צריך להגיד שהגוף שלנו מגיב, אוקיי? גם הגוף שלנו יכול להגיב, לא תמיד, אבל הרבה פעמים הוא יכול להגיב לכל הדברים האלו שאנחנו שומעים, שאנחנו רואים, אוקיי? והרבה פעמים יש אנשים שיכולים גם לחוות תגובות גופניות. אם זה עוררות ותחושה של דריכות הרבה פעמים מאוד גבוהה ומאוד מוגברת, שגורם לנו הרבה פעמים אולי לצאת מהכלים יותר ממה שחשבנו, עייפות, חולשה, יש נשים שהגיבו גם בהקאות מרובות, כאבי ראש, כאבי בטן, אוקיי? זה תגובות גופניות שיכולות להופיע, תגובות נפשיות, תשמעו תחושות של, כמו שאמרנו, פחד, ייאוש, חוסר אונים, בדידות, אשמה, הרבה תחושות שגם יכולות להופיע, ומה שחשוב לי לומר זה שאלו תגובות נורמליות למצב שהוא לא נורמלי. אני פעם ראשונה שמעתי את המשפט הזה, מאוד אהבתי אותו, הוא עשה לי מאוד טוב, אז אני גם אומרת אותו לכם, גם אם כבר שמעתם אותו. זה תגובות נורמליות למצב שהוא לא נורמלי. והרבה פעמים זה עוזר לדעת שאוקיי, אני בסדר, זה לא שאני יותר חלש, תגובות שלי הן נורמליות. וגם דבר נוסף, לרוב האוכלוסייה, יותר מ-80 אחוז מהאוכלוסייה, יש החלמה טבעית, אוקיי? הדברים האלו יעברו לבד. אוקיי? זה גם שני דברים שלי מאוד עוזרים להתמודד. וגם קצת ככה להגיד משהו שיכווין אותי לאורך כל המצגת הזאת, זה שבגלל שאנחנו כל כך, אולי חלקים מאיתנו, המצב הזה מערער אותנו גם מבחינה נפשית, אז המטרה שלנו זה להתחבר לכוחות שלנו, להגן על עצמנו, להמשיך לתפקד, אוקיי? זאת המטרה. אז מה עוזר לנו? אז קודם כל אתם יודעים הכי טוב, כל אחד ואחד מה עוזר לעצמו. אני כן בקטנה, קחו זמן לנסות לראות מה אתם צריכים עכשיו, ויש דברים שככה גנריים שאמורים לעזור, תבדקו אם זה טוב לכם, להיות בעשייה, הרבה פעמים להיות בעשייה זה עוזר לנו להיות בכאן ועכשיו, קצת מרחיק אותנו ממחשבות קשות על העתיד, לפגוש חברים זה יכול לעשות לנו טוב, חמלה עצמית שזה אומר שאנחנו סולחים לעצמנו אם יצאנו מהכלים, אם צרכנו אל הילדים, סלחו לעצמכם, אנחנו בתקופה קשה, אוקיי? בקטנה. זה הדברים שכל אחד יחשוב, בעיקר לחשוב קצת איפה אנחנו ומה אנחנו צריכים. ועכשיו אני רוצה קצת לדבר על פחד וקצת מושגים. אז קודם כל, אז פחד, בגלל שאנחנו חווים הרבה, לא יודעת מה איתכם, אבל חלקנו, וגם לי זה קורה, זו תגובה של הגוף לסכנה או לאיום. אוקיי, כולנו יודעים את זה. חרדה זה קצת שונה מפחד, זו תגובה של הגוף לסכנה או לאיום שחלף. אוקיי? אגב, להיות בחרדה, לפחד בתקופה הזאת, זה רגיל לגמרי. וזה הכל בסדר, כל עוד זה לא פוגע בתפקוד שלנו, בצורה שממש מפריעה לנו, אוקיי? אני יכולה לספר לכם, הבת שלי אמרה לי, אמא, אני מפחדת מטילים, אמרתי לה, בסדר גמור, אוקיי, גם אני מפחדת. כאילו זה בסדר, זו תגובה טבעית, לא לפחד מהפחד עצמו, אוקיי? זה מה שאני קצת רוצה לומר, זה בסדר גמור לפחד בתקופה כזאת. ומה שבקטנה אני אגיד על פחד, שפחד וחרדה בדרך כלל הם באים כמו גלים, זה לא, אנחנו לא כל הזמן מפחדים, זה בא כמו גל, זה בא וזה חולף. בעצם הידיעה שמשהו בא וחולף, הרבה פעמים יכול לעזור לנו להתמודד עם זה, לדעת, אוקיי, זה עוד מעט יעבור לבד, בלי שנצטרך לעשות שום דבר. אוקיי, אבל מה שיותר מעניין, לפחות אותי כרגע, זה גם לדבר על לחץ וטראומה. שלחץ זה תגובה של הגוף שלנו, אוקיי? או לדרישה, או לאיום, כאשר אנחנו תופסים, כאשר אנחנו חושבים שאנחנו לא מסוגלים להתמודד איתם. אוקיי? זה לא רק שיש איום אוטומטית אני נכנס ללחץ, אלא גם התחושה שאני לא יכול להתמודד עם זה. באופן דומה, גם טראומה, אנחנו חשופים, או שאנחנו חווים שאנחנו חשופים לאירוע שממש מאיים על החיים שלנו, אבל כשאנחנו גם חווים חוסר אונים, כאשר אנחנו חשים שאנחנו חסרי אונים, יש משהו משותף בדברים האלו ש... התחושה הסובייקטיבית שלנו, כמה אנחנו מסוגלים או לא מסוגלים להתמודד, אוקיי? כמה אנחנו רק חסרי אונים או שאנחנו יכולים לעשות משהו, מאוד משפיע על התגובה על התגובה שלנו, על איך שנתמודד עם זה בסופו של דבר, אוקיי? ועל זה אנחנו גם נדבר, לא מעט, כי על זה אנחנו יכולים להשפיע, כן? על האירוע עצמו, על האזעקה שאני שומעת, אין לי מה לעשות. Okay? הדברים שאני שומעת עליהם לעשות, אבל התחושה אם אנחנו מסוגלים או לא להתמודד, על זה אנחנו יכולים להשפיע ועל זה אנחנו נדבר. אוקיי,
אז קצת, פה קצת כתבתי כמה ביטוי חרדה שמאפיינים ספציפית ילדים על הרצף האוטיסטי, אבל לפני שאני אכנס, אני אתחיל, אני אגיד, תשמעו, מה שאני יודעת מילדים על הרצף זה שבאמת הם מאוד שונים. כל אחד ואחד באמת מאוד מאוד שונה. אני אספר לכם, בתקופת הקורונה, לרוב הילדים שאני טיפלתי בהם היה מאוד קשה, היו כאלו שפרחו, לא, ממש פרחו, נתנו, וואלה, התקדמות כמו שלא ראיתי. אז כל אחד ואחד זה שונה. בסדר, אבל עכשיו אנחנו נדבר על ביטוי חרדה אצל ילדים על הרצף. אז יכול להיות שיהיו יותר התפרצויות זעם, או שבכלל, אני גם שמעתי הורים שאמרו שהם בכלל, הילד שלהם לא היו לו התפרצויות זעם, ופתאום התחילו התפרצויות זעם. אוקיי? זה דברים שיכולים להופיע. אפשר להבין את זה, תשמעו, זה יכול להיות הרבה פעמים התמרה של פחד לכעס, כאילו משהו עובר עליי, ואני מבטא את זה בדרך כלשהי, בדרך של התנהגות. אוקיי? אגב, גם אני יכולה, חייבת להגיד שאני גם התעצבנתי הרבה יותר מהרגיל בתקופה הזאת, אז אוקיי. יותר הסתגרות בחדר, פחות שיתוף, אולי אפילו פחות שיתוף מהרגיל, כי כבר ככה הרבה פעמים ילדים על הרצף קשה להם לשתף, אז פחות מהרגיל. דאגנות. דאגנות זה שאני לא מצליח להתפטר ממחשבות קשות, ממחשבות מזיקות, והרבה פעמים לילדים על הרצף יותר קשה לעבור מדבר אחד לדבר שני, להתנתק ממצב אחד למצב שני, אז יכול להיות שתהיה שם יותר דאגנות. בכללי אימנות, בכללי בדרך כלל לחלק מהילדים על הרצף קשה לצאת מהבית, אוקיי? אז יכול להיות שיהיה להם יותר קשה. כל הדברים האלו, אגב, זה מעין רגרסיה, כן? לא כולם, רוב הדברים זה מעין רגרסיה, אבל יכול להיות גם שיהיו מתבגרים, שיבקשו לישון עם ההורים שלהם, אוקיי? שירדימו אותם, אגב, אני לא חושב שזה מאפיין רק את הילדים על הרצף לצורך העניין, אבל לכולנו יותר קשה, אז אנחנו כולנו מחפשים דברים שיתנו לנו ביטחון, אוקיי? וכל הדברים האלו הם בסדר, וגם מה שיכול להיות, זה שיהיו יותר אולי תנועות סטריאוטיפיות, כן? אם יש ילדים שרגילים להתנדנד, כשהם עושים ויסות, או לעשות תנועות ידיים ככה, כל מיני נפנופי ידיים, כל מיני דברים שעוזרים להם, או טריקת דלתות, אז אולי עכשיו אתם תראו את זה בעוצמה יותר חזקה, יכול להיות שזה יקרה. לא בטוח, לא יודעת, יש מצב. בסדר? ועכשיו, בוא נדבר קצת על מה הילד או המתבגר צריך מאיתנו, ההורים. אז פה זה ראשי פרקים, אחר כך ניכנס אליהם, אבל אני אגיד, זה דברים מאוד ברורים. אבל בואו בכל זאת נדבר, נאמר אותם, הם צריכים אותנו, אוקיי? הם צריכים אותנו ההורים, אני כבר אתייחס לכל אחד ואחד, חיזוק תחושת המסוגלות שלו להתמודד, כי אם אמרנו קודם שלחץ וטראומה הרבה פעמים מושפעים מהחוויה שלנו כמה אני מסוגל להתמודד, אז אנחנו צריכים לנסות דווקא לנסות לחזק את התחושת המסוגלות שלהם, שהם מסוגלים להתמודד. אנחנו רוצים לתת, לאפשר לילדים שלנו להתחבר לכוחות שלהם, להגנות שלהם, אוקיי? ואני אגיד שכל ההגנות שיש לנו עכשיו, שמשרתות אותנו, גם אם זה מין נתנוד כזה, כי הם צריכים ויסות חושי קצת שונה, זה בסדר, אנחנו נרצה לאפשר את זה, וקצת להרפות איפה שאפשר, להבנות איפה שצריך. טוב, בוא נראה. אז אמרנו שצריכים אותנו הורים, אז קודם כל, כן, אני חושבת שכולנו היינו רוצים איזשהו מבוגר אחרי שנוכל לסמוך עליו בתקופה הזאת, מן הסתם גם הילדים שלנו צריכים, וזה מאוד ברור לנו אולי שהילדים צריכים, וגם המתבגרים צריכים להיות איתנו. אוקיי, אז אנחנו נחפש זמן להיות איתם, מה שמתאים לכם, 20 דקות ביום, 15 דקות ביום, לדפוק על הדלת, אוקיי? איזשהו זמן ביחד, גם אגב חשוב לי לומר, גם אם פעם זה לא היה, גם אם פעם היה פחות זמן, פעם היחסים היו שונים, עדיין זה חשוב, תנסו למצוא את הזמן. ומה אני עוד רוצה לומר, אוקיי, אני רוצה לומר משהו ככה, תקשיבו, אנחנו כמו שאמרת, אנחנו גם צריכים, היינו רוצים שנו מבוגר אחרי שנוכל לסמוך עליו, אוקיי? אבל אנחנו כהורים גם לפעמים, לפחות אני יכולה להגיד על עצמי, שקורה לי לפעמים גם שיצא לי לבכות, ויצא לי לצרוח, ואני לא יודעת מה איתכם, אבל לי ברור שאני עדיין מתמודדת, אוקיי? שזה עובר, אוקיי? שבכיתי, היה לי קשה, אני ממשיכה אחר כך הלאה. ואני חושבת שחשוב לתווך לילדים, לנערים, שגם אם לפעמים אנחנו נשברים, גם אם לפעמים אנחנו בוכים, צרחנו יותר מדי, מה שלא יהיה, זה לא אומר שאנחנו לא מתמודדים, אוקיי? להתמודד, דווקא להמשיך לעשות את מה שרצינו לעשות למרות הקושי, אוקיי? למרות שבכיתי, למרות שהיה לי קשה, אני ממשיך. וכדאי לתווך את זה,
כי הרבה פעמים, ובמיוחד ילדים על הרצף שלא תמיד, שמדי פעם קשה להם להבין מצבים חברתיים, להבין, אז כדאי הרבה פעמים לתווך את זה ממש ליטרלי, לומר את זה בצורה הכי ברורה, כן, בכיתי, או צרחתי יותר מדי כי גם לי קשה, אבל אני אתמודד ואני ממשיך וזה בסדר, אוקיי? כי הרבה פעמים צריך, כי גם התחושה שיש לנו מבוגר אחראי, אז הרבה פעמים אנחנו סומכים על זה שאוקיי, אני פה, אז ברור שאני נותן תחושה שאני נמצא, והרבה פעמים ילדים על הרצף צריך לומר להם את הדברים בצורה מאוד ברורה. כי, אוקיי? כי הם לא קולטים הרבה, חלק מהם לא תמיד קולטים את הדברים, את המסרים הלא מילוליים. אז כדאי לומר את הדברים בצורה ברורה. אוקיי? ועוד איזשהו משפט שאני מאוד אוהבת, שזה נקרא Mom is good enough, אוקיי? של ויניקוט. בגדול כהורים אנחנו טובים. אוקיי? אנחנו מספיק טובים, גם אם יש לנו כשלים, וגם אם אנחנו צורכים ובוכים וכולי. בגדול, תסמכו על עצמכם. אתם מכירים הכי טוב את הילד שלכם, אתם יודעים מה טוב בשבילכם, והתחושה הזאת שאתם, שעם כל הכשלים שלנו אנחנו מספיק טובים, היא מאוד חשובה לנו, כי אנחנו, זה גם משהו, מסר שאנחנו מעבירים הלאה. עכשיו, עוד משהו שכתבתי. ככה, תחושת ביחד, הרבה פעמים היא עוזרת לנו בימים האלו. כן? כשאנחנו ביחד, הילדים צריכים את הנוכחות שלנו, ולחלק מהילדים על הרצף, חלקם, קשה להיות ביחד. הרבה פעמים הביחד קשה להם מדי, הרבה פעמים הם רוצים להיות לבד בחדר, לא טוב להם להיות עם הרבה משפחה, אוקיי? אז קודם כל, אני חושבת שזה חשוב, קודם כל להכיר בזה, לדעת את זה, וזה לא אומר שאנחנו בכלל לא ננסה, אוקיי? אז אפשר לנסות ולהגיד בצורה ברורה, תשמע, עכשיו המצב קצת יותר קשה, אולי אתה רוצה שנהיה יותר ביחד להציע, ודרך טובה בדרך כלל ליצור זמן ביחד עם ילדים על הרצף, זה דרך תחום העניין, אוקיי? בדרך כלל יש להם תחומי עניין די ברורים, אוקיי? אם זה בפורטנייט כל היום, אם זה אסטרולוגיה, כל אחד והתחום עניין שלו, הם יכולים, יודעים, רק עצם זה שאתם לידו כשהוא משחק בפורטנייט, או שאתם בונים איתו בלגו, אוקיי, אז יש לכם זמן מסוים שאתם איתו, כל טוב. זה עשה את העבודה. מרים, אני רוצה רגע, אם אפשר להגיד משהו על התחושת ביחד, שאני חושבת שבתקופה הזאת, בגלל כל השינויים שקורים בשגרה, ששגרה זה משהו שהרי לילדים על הספקטרום מאוד מאוד חשוב ומאוד נותן עוגן של ביטחון, אנחנו צריכים להסתכל ולראות מה זה הביחד שנכון כרגע. יכול להיות שבזמנים רגילים, של שגרה רגילה, הביחד הזה יש לו צורה אחת, ועכשיו בגלל העומס שיש, העומס החושי שיש גם מאמצעי התקשורת שיש, והעומס הרגשי שאנחנו גם מסתובבים איתו ועוד אנשים בבית, הביחד הזה יכול להיראות עכשיו קצת אחרת, ואנחנו צריכים רגע להסתכל בצורה יותר מדויקת ולהבין מה מתוך הדברים שאנחנו מכירים מפעם עדיין עוזר, ומה אולי עכשיו קצת אחרת. יכול להיות שהביחד הזה הוא יותר קרוב פיזית, ויכול להיות שהביחד הזה צריך עוד טיפה מרחק אפילו. אז זה תשומת לב באמת לשינויים האלה בעקבות התקופה הזאת. כן, תודה, אני חושבת כן. תודה. אז אוקיי, אז דיברנו על מה הילד צריך, דיברנו על הורים, דיברנו אז גם חיזוק תחושת המסוגלות, אוקיי? כי כשאנחנו מרגישים מסוגלים להתמודד עם משהו, זה מאוד עוזר לנו. ומה שמשפיע על תחושת המסוגלות שלנו, זה כמה דברים. אז קודם כל זה התגובה, איך מגיבים לנו, למשל, כן? אם אני עכשיו פחדתי כשיש אזעקה, איך הגיבו לי, כן? אם קפצתי נורא, איך הגיבו לי? מה אני יודע בכלל המצב, כן? מה אני יודע על המצב המאיים, זה גם מן סתם דברים שמשפיעים על תחושת המסוגלות. אם אני תופס את עצמי כמישהו שעוזר, או כמישהו שרק סובל, שאני רק קורבן של המציאות, זה משהו שגם מאוד עוזר. ואפשרות לתת משמעות, אנחנו נדבר קצת על הדברים האלו. אוקיי, אז תגובה של הסביבה לביטוי רגשי. מה שאנחנו רוצים, אני חושב את הדברים שאנחנו עושים ברגיל, כן? להיות אמפתיים, להיות מחויבים, אוי, פחדת מהאזעקה, אני איתך, אוקיי? זה מאוד אמפתי, זה להגיד בצורה הכי ברורה, אני איתך. עכשיו, הרבה פעמים ילדים על הרגש לא מביעים רגשות, כן? חלקם כן מביעים, אבל חלקם לא, אוקיי? אפשר לתמלל את זה בשבילם, אוקיי? אפשר להציע.
אבל בעיקר המטרה פה זה להגיד, פחדת, זה בסדר, זה רגיל, אני איתך פה, אוקיי? זה הדברים שאנחנו רוצים כשאנחנו מפחדים שמישהו ישמע שמה קרה לנו ויגיד לו שהוא איתנו. ועוד משהו שאנחנו לא רוצים להישאר יותר מדי זמן ברגשות הקשים בתקופה הזאת, אנחנו רוצים לתת להם מקום, אבל לא להישאר שם יותר מדי. אוקיי, אנחנו לא רוצים לשקוע במקום רגשי של כמה קשה לנו, כי באמת נורא קשה לנו, אוקיי? ויש הרבה מה לומר על ביטויים רגשיים של ילדים, על הרצף. אני רק אגיד דבר אחד, הרבה פעמים יש ילדים על הרצף שמשתמשים לא נכון בביטויים רגשיים, כן? לא מעט אומרים זה משעמם לי, אוקיי? כאשר זה בכלל הם מפחדים, אבל הם אומרים זה משעמם, אוקיי? אז אפשר להגיד, לא נראה, אתה אומר שמשעמם, אני מפחד. יכול להיות שגם אתה פחדת, אוקיי? למשל כשהייתה אזעקה ואומרים משעמם, הרבה פעמים זה לא תואם. אפשר להגיד, אני עכשיו פחדתי, אוקיי? הרבה פעמים זה גם עוזר להם. אוקיי, עכשיו אני עוברת. אז ממה עוד מושפע תחושת המסוגלות שלנו? אז כמובן, ממה שאנחנו יודעים על האירוע עצמו. אז בכללי, קודם כל תנסו, מה שמכווין אותנו זה היינו רוצים לעשות שיחה ברורה עם הילד, ממותאמת לגיל שלו כמובן, אבל אנחנו גם רוצים לדעת מה הם יודעים. כן, אנחנו לא תמיד יודעים מה שהם יודעים, כן? אני לא ידעתי שהבת שלי דיברה עם חברות שלה מהכיתה, ואז שמע מה קרה בדרום, אוקיי? בדרום, ליותר פרטים ממה שאני רציתי שהיא תשמע. לא היה לי מושג, עד שלא שאלתי, אוקיי? אז אנחנו אולי הרבה פעמים חושבים שאנחנו יודעים, אנחנו לא תמיד יודעים, לשאול. מה אתה יודע? מה שיפה מילדים על הרצף, זה בדרך כלל הם רואים דוח. פחות הגנות בקטע הזה, כשהם מדברים, אוקיי? בסדר? אז המטרה היא בעיקר לנסות ליצור סיפור מאורגן, אוקיי? עם התחלה וסוף. הרבה פעמים מה שילדים צריכים בכלל ועוד, וגם ילדים על הרצף לא פחות, אם לא יותר, זה סדר בחוויה. סדר במה שקורה, ולהדגיש את הסיום. אוקיי? להדגיש את הסיום, זה עוזר לנו. זה מאוד חשוב. מאוד מאוד חשוב, מאפשר לנו לחזור לשגרה, אוקיי? כמה שאפשר. אוקיי, נתתי פה איזושהי דוגמה, לפני 10 דקות הייתה אזעקה, הלכנו לממ"ד, חיכינו, ואחר כך יצאנו. עכשיו האירוע הזה נגמר, אוקיי? להדגיש בצורה מאוד ברורה את הסיום. אתם יכולים לתת תחושת ביטחון, שהיא כמובן מבוססת מציאות, עכשיו הצבא שלנו נלחם, הוא מגן עלינו, אוקיי? רק משהו כזה חשוב, אל תגידו שהכל טוב, אני חושבת שאנחנו, ילדים מאוד מאוד קולטים, גם ילדים קטנים, קולטים את המצב, הם קולטים שמשהו השתנה, אוקיי? ברמה כזו או אחרת, צריכים מענה לתחושות שלהם, אחרת הם לא יסמכו עלינו, והם יישארו לבד עם התחושות הקשות שלהם. אוקיי, אז אמרנו, מה עוד משפיע על תחושת המסוגלות? אז אמרנו, שיח מארגן, קונקרטי, כן, כי בדרך כלל ילדים על הרצף נוטים למקום הקונקרטי, הם אוהבים מספרים, דברים כאלו, מדגיש את הסיום, חשוב לתת להם את נקודת הסיום, לכולנו במיוחד, ולתת תקווה, אוקיי? אז עוד שתי דברים שמחזקים את תחושת המסוגלות שלנו ועוזרים לנו להתמודד, זה להפוך מקורבן למסייע, אוקיי? התחושה שאני יכול לעשות משהו. אוקיי? ופה אחרי שאם הצלחנו להיות אמפתיים ולחבק אם זה מתאים לו לחבק, אולי זה לא משהו צריך בכלל עכשיו, ואיכשהו אפשרנו לו להירגע בדרך שלו, בדרך שמתאימה לו מבחינת הביצות החושי שלו, כדאי מאוד לעודד את הילד לעשות משהו כדי לעזור לעצמו ולסביבה, כדי שהוא ירגיש שהוא עוזר. התחושה הזאת מאוד, מאוד מחזקת אותנו, אוקיי? אז כל אחד לפי הרמה של הגיל, לפי הרמה של הילד והגיל שלו, אוקיי? אולי אחר כך נבקש ממנו לתת לנו כוס מים עם איזה ילד קטן, כדי שיעזור לנו להירגע, אוקיי? או אם זה מתאים, אולי הוא רוצה להתקשר לחבר אחד שיש לו ולהגיד לו ולבדוק מה שלומו. כל אחד לפי איפה שנמצא הילד שלו, כן? אנחנו נבקש מהם רק דברים שהם יכולים ומסוגלים לעשות, אוקיי? אבל זה מאוד חשוב, זה מאוד... התחושה שצריכים אותנו, קודם כל היא עושה לנו טוב, היא מדרבנת אותנו גם לעשות, והיא מייצרת תחושת מסוגלות, והיופי זה שיש פה מעגל חיובי שנוצר, אוקיי? וזה מאוד עוזר. חשוב אגב, אם כבר זה קורה, בואו תגידו את זה. הרבה פעמים אנחנו לא יודעים בדיוק
מה הילד על הרצף מסיק, איזה מסקנות הוא מסיק ממה שקורה. לפעמים הוא עושה את זה אחלה, ולפעמים הוא צריך את העזרה שלנו, אתם יודעים, אבל לא תמיד החיבור שברור לנו, ברור להם. אז אם הוא עזר לנו, אז הוא אומר, וואו, איזה יופי שעזרת לאימא ונתת לי כוס מים, איזה יופי שהתקשרת לחבר שלך כדי לעזור, אוקיי? תגידו את זה בצורה ברורה, את החיבור בין הדברים, זה לא תמיד מובן מאליו, ואתם מכירים את הילד שלכם מה הוא צריך, אוקיי? והדבר נוסף, לתת משמעות לחוויה, למצב, להתחבר לכוחות שלנו, אוקיי? כולנו ביחד, בדרך כלל זה גם משהו שנותן משמעות בימים האלו. כל אחד והדברים שנותנים לו משמעות. אוקיי? אז זה היה מה נותן, מה יכול לעזור לנו לחזק תחושת מסוגלות. כמה דגשים לנוער? אז בכללי אני אגיד שהרבה פעמים כל נוער מאפשר, זה מאפיין מתבגרים. זו תקופה שהם רוצים, לא רוצים אותנו. המרחק שאנחנו צריכים להיות מהם, עצמאות, תלות, הדברים האלו בדרך כלל, זאת השאלה, זה הקונפליקט, הרבה פעמים הם דוחים אותנו, אוקיי? ואז מה שנכון בדרך כלל לנוער זה להציע. אוקיי? אנחנו בדרך כלל מציעים, מאפשרים להם לבחור ולהחליט, ובדרך כלל זה עושה להם טוב. אגב, גם להם, אני בטוחה שנוכחות של הורים, גם להם היא חשובה בתקופה הזאת. ולכן גם אם פעם, או במצב רגיל, אז הם כל יום בחדר, ואתם לא דופקים כי זה רק גורם לצרכות, אז אפשר להציע, אפשר להציע, אפשר קצת לנג'ז, קצת, ואתם תבדקו מה מתאים, אבל נוכחות הורית היא כן חשובה. שוב, אתם תבדקו מה מתאים, אבל שיהיה לכם בראש שאתם כן חשובים. כדאי גם להסביר למתבגרים למה כדאי להימנע מצפייה במסכים. נגיד את התורה הכי ברורה, כן? ילדים על הרצף צריכים דברים מאוד ברורים. הם לא אוהבים דו משמעות. תגידו להם, זה מחליש אותנו, אוקיי? זה מעורר חרדה, ואנחנו עכשיו צריכים להיות חזקים בתקופה הזאת. אוקיי? אתם צריכים אותו. אממה, תשמעו, אתם לא יכולים לשלוט על כל דבר, גם אנחנו לא שולטים על כל דבר, בסדר? אז יש בהחלט מצב שאמרנו, וזה לא עזר, כי אגב, צפייה במסכים גם נותנת לנו איזושהי תחושת שליטה, אוקיי? אז מה שאתם יכולים לעשות זה אתם יכולים להגיד, אנחנו לא בעד, אבל אם אתה מסתכל, אז אנחנו פה, אתה צריך, אתה רוצה לשתף, אתה רוצה פשוט צריך משהו אחר כך. אגב, אם אתם לא זמינים, אז בסדר, תגידו, אני לא יכול לשמוע, אני רק יכול להיות איתך, תגנו על עצמכם קודם, זה חשוב, הוא גם ילמד שהוא צריך להגן על עצמו. ואגב, עם נוער, בדרך כלל מתבגרים, אפשר לדבר על החדשות בצורה ברורה, באופן תמציתי, כמה שמתאים להם, חלקם לא רוצים בכלל לדבר, אני אגיד שחלקם בכלל מדחיקים, כאילו עושים כאילו ששום דבר לא קורה, זה בסדר, זה הגנה, אנחנו כולנו מגנים על עצמנו בצורה כזו או אחרת, ובתקופה הזאת אני בעד הגנות ששומרות עלינו ולא מזיקות יותר מדי, בסדר? ויש פה איזשהו לינק לקבוצת וואטסאפ של חדשות לנוער, מומלץ למי שרוצה. אוקיי, אז עוד משהו שחשבתי שצריך, שכדאי, בוא נגיד בתקופה הזאת, קודם כל לשחרר איפה שאפשר, איפה שמתאים לכם לשחרר, וכדאי קצת לחשוב איפה אנחנו יכולים לשחרר, כי כמו שאנחנו עמוסים וקשה לנו, אז גם להם, אוקיי? גם הם עמוסים, גם להם זה קשה, הם מרגישים משהו, אוקיי? אז טוב, כל אחד מה שמתאים לו, חשבתי על כמה דברים, אבל כמובן מה שמתאים לכם, אבל לא יודעת, אם בשגרה אתם עובדים איתו כדי לקדם אותו מבחינה תקשורתית, כדי שידבר בצורה יותר ברורה, אני אומרת, מה שלי נראה, תחסכו מכם, תחסכו ממנו התקופה הזאת, עד שתחזרו לאיזשהו מצב שיש לכם פנאי, שאנחנו בשגרה וכו', אוקיי? זאת ההמלצה שלי. אם מישהו מבקש שירדימו אותו, הוא צריך לישון איתכם כרגע, תנסו לזרום כמה שזה מתאים לכם, אוקיי? גם לחזור לנדנודים, לביסות הרגשי שהוא כל כך שונה בדרך כלל אצל ילדים על הרצף. אני הייתי אומרת לשחרר איפה שאתם יכולים, מרגישים שאפשר. עכשיו אם רוצים יותר ממתקים, זה לא סוף העולם, תבדקו, אולי עכשיו זה לא סוף העולם, אולי עכשיו אין לכם זמן למלחמות האלו כי אתם יותר מדי עמוסים. שחררו איפה שאפשר. אולי להם עכשיו זה עושה טוב בתקופה הזאת, אז בתקופה הזאת הקצרה, אחר כך תעשו חושבים שוב מחדש.
גם מסכים, כאילו, אז כל היום, אוקיי, אני בטוחה שיש מלא נערים שהם כל היום על מסכים, אוקיי? אבל אם לכם אין פנאי להעסיק אותם, ואני לא בטוחה כמה יש לכם, שחררו כרגע, אוקיי? זה יעשה גם להם טוב. אבל מה שאני כן חושבת, שחשוב, ופה זה הקטע של ההבנייה, אני חושבת שהבנייה, הכוונה, הסבר, שהדברים יהיו ברורים, כי כמו שאורנה אמרה קודם, אנחנו יודעים, ילדים על הרצף צריכים הרבה פעמים שהדברים יהיו כמו שהם רוצים שהם יהיו, לפי כללים מסוימים, שתהיה שגרה מסוימת, הם צריכים שהדברים יהיו ברורים, אוקיי? אז זה לא שאני לא ממליצה לך לשחרר, אני מאוד, אבל תתווכו את הדברים, תסבירו את הדברים כמה שאפשר, כן? למשל, אם יש לכם ציפיות שונות עכשיו בתקופה הזאת, אוקיי? כי הם כל היום בבית, אז מן הסתם הציפיות שלכם הן משתנות, אוקיי? אולי, ואולי יש לכם ציפיות שונות כי אתם צריכים יותר עזרה בבית, כי אתם בעצמכם יותר חלשים, תגידו את הדברים בצורה ברורה, אוקיי? ממש, כי אני יכולה להגיד לכם מעצמי, אני מצאתי את עצמי, מצאנו את עצמנו כהורים, נורא מתעצבנים, נורא צועקים, כי היה לנו כל כך ברור שבתקופה הזאת אנחנו צריכים אותם יותר, את המתבגרים, ועליהם זה בכלל לא היה ברור, הם בכלל לא קישרו בין הדברים. אז עוד יותר, ילדים על הרצף שקשה להם לעשות את הקישור ואת החיבור שכל כך אוטומטי לנו, תעזרו להם, תגידו בצורה ברורה. עכשיו המצב הוא כזה וכזה, ואני מצפה ממך לאלף בית, אגב, אתה גם יכול יותר בתקופה הזאת לעשות גימל דלת, אוקיי? אתה יכול להיות יותר להיות על מסכים, זה לא נורא, אוקיי? לא נורא אם תוכל יותר ממתקים, אבל שהדברים יהיו כמה שיותר ברורים. גם מה שמאוד עוזר זה, כמו שאונה אמרה, השגרה. שגרה עוזר לחלקם, אוקיי? לרובם. עוזרת שגרה. ואתם יכולים לייצר מין שגרה כזאת שהיא לא חייבת, שאתם קודם כל יכולים לעמוד בה, זה הדבר הראשון החשוב ביותר, שאתם יכולים לעמוד בשגרה, אוקיי? אז כדאי, אבל תחשבו קודם כל מה אתם יכולים לעשות. גם עם השגרה הזה אנחנו אוכלים בבוקר ואחר כך אתה על המסך עד ארוחת צהריים, ושוב במסך עד ארוחת ערב, זה בסדר, כל עוד הדברים ברורים לכולם. שאני לא אתעצבן עליו על זה שהוא במסך, ושהוא ידע שהוא זה בסדר, אוקיי? עוד דברים שעוזרים הרבה פעמים זה הכנה מראש. אתם יודעים שהרבה פעמים לילדים על הרצף, רובם צריכים הכנה מראש לאירועים. אז תשמעו, ברור שאנחנו לא יכולים, וגם פה זה משהו שחשוב לומר, כל התקופה הזאת, כל תקופת החירום הזאת, היא תופסת אותנו גם לא מוכנים, לא תפסה אותנו גם לא מוכנים, וגם הטילים, אף אחד לא מכין אותנו מראש, אוקיי? אז אני חושבת שכדאי לומר את זה בצורה ברורה לילדים, תשמע, זה מצב חירום. אנחנו לא יודעים מתי זרוקים עלינו טילים, אבל אם יזרקו עלינו טילים, אז אנחנו יודעים שאנחנו עושים א', ב', ג', ד'. הם גם יכולים מאוד להתחבר לזה שקשה להם עם שינויים, אוקיי? שהם בכללי, הם בפורטנייט, וכמוד קשה להם לעזוב את פורטנייט, אבל וואלה, אין מה לעשות, אוקיי? אז הם יכולים לדבר על זה מראש, כמה שאפשר, זה יכול לעזור. מה עוד אמרתי? כן, דיברתי על במידה והציפיות שלכם משתנים, אבל גם הגבולות שלכם מאוד יכולים להשתנות. אני שמתי לב, ממש רק הבוקר שמתי לב, אני לא מאפשרת לבת שלי לצאת מהבית לבד, ופעם ברור שאפשרתי לה. תתווכו את זה, אוקיי? העניין של לעשות סדר בחוויה, סדר בדברים, בדרך כלל גם ילדים, אבל גם מתבגרים, ועוד יותר כשאנחנו על הרצף, צריכים סדר וארגון, זה נותן לנו תחושת שליטה, וזה עוזר לנו. אוקיי? מה עוד רציתי לומר? אני חושבת שרציתי לומר עוד דבר אחד. אם יש לכם פנאי, תבדקו את הכוחות שלכם, תבדקו מה להם קשה, אוקיי? כי אולי לנו ברור מה מאוד קשה, אבל לא ברור שזה מה שלהם קשה, אוקיי? מה קשה להם? קשה להם לא יודעת, אולי טוב להם בכלל להיות כל היום מול המסך, ואולי קשה להם שהם לא פוגשים חברים שלהם בכיתה. לא יודעת מה קשה להם, תשאלו אותם, שווה. שוב, תבדקו שאתם יכולים לעשות את השיחה הזאת, אבל הרבה פעמים אנחנו מופתעים מהדברים, אוקיי? מה מטריד אותה כשיש הזקה? אני יכולה לספר לכם שדיברתי עם בת 15 על הרצף שסיפרה לי שהיא דואגת לבוסם שלה, אוקיי? זה מה שהכי מדאיג אותה כשיש הזקה, שהבוסם שלה עכשיו התנפץ, אוקיי? אז בואו ננסה להבין מה מדאיג אותם, כי הרבה פעמים זה כל כך לא טריוויאלי לנו, אוקיי? ומה עוזר להם? עוזר להם להיות עם הכלב? עוזר להם דווקא להיות לבד ולהתקרבל ולא לשמוע אף אחד?
אוקיי? הם צריכים לחשוב שיעזבו אותם בשקט, הם בכלל לא צריכים מאיתנו חיבוק. הדברים שעוזרים להם הם לא תמיד הדברים שאנחנו חושבים שעוזרים, אוקיי? הרבה פעמים זה שונה, וכדאי לשאול את הדברים בצורה ברורה. אחד מהדברים היפים שעוזרים לנו עם ילדים על הרצף, זה שהדברים ברורים, שאולי אנחנו מסתבכים, אבל אצלם זה פחות מסובך בקטעים האלו, אוקיי? השיח הוא יותר ברור, וכדאי להיעזר בזה כשנמצא לזה את הכוח. אז לסיכום, כי רציתי לעשות הרצאה קצרה, לא יודעת כמה אני עומדת בזה, אבל לא נורא. אחר כך נשמח לשמוע שאלות. קיצור, קודם כל לדאוג לעצמנו. זה בסדר לחשב, לפחד, אבל התפקוד הוא חשוב, אוקיי? לפחד זה בסדר גמור, זה רגיל, מה שחשוב זה לתפקד. וכדאי גם לומר את זה ולתווך את זה לילדים, למתבגרים ולעצמנו. הילד צריך מאיתנו ביטחון, מידע אמין, אבל לא יותר מדי חושף כמובן ברמה שלו, לנסות להבין מה הוא יודע, להבין שהוא בסדר, שהתחושות שלו בסדר, שיש לו כוחות, שהוא תורם לאחרים. וגם כדאי לרכז מאמצים ולהתמודד, אז לשחרר איפה שאפשר, להבנות איפה שצריך, ואם אפשר לנסות להבין מה עובר עליו, מה הוא צריך, מה עוזר לו.